לא משנה איזה דור שעבר את הנכבה, העיקר לא לשכוח ולא לוותר ולהמשיך לספר את הסיפור לילדים ולנכדים שלנו. אנחנו הגענו לכאן בעצם כדי להיזכר ולהזכיר בעוול ההיסטורי של העם שלנו. עוול אשר נעשה לפני כ-70 שנה ומתמשך עד היום. כשאנחנו שומעים על כפר שהתושבים שלו גורשו, שמביאים במקומם תושבים יהודים כדי, והופכים את אום אל-חיראן לחיראן, אנחנו בעצם רואים את הנכבה מתמשכת. נעשה עוול היסטורי לכל פלסטיני. אנחנו נעקרנו מהכפרים שלנו, מהאדמות שלנו, ואנחנו לא נשב שקטים, כאילו, זה אבסורד. באנו בכדי באמת לחדד את הנושא הזה, לחדד שאי אפשר להכחיש את הנכבה, אי אפשר להכחיש את מה שעברנו כעם פלסטיני. אנחנו דורשים גם מאוניברסיטת תל אביב וגם הסטודנטים שלומדים איתנו, בייחוד היהודים ישראלים, שיכירו בנכבה שעברנו, שיכירו בעוול ההיסטורי. אנחנו חזקים בכדי להגיד את האמת, את מה שבאמת קרה, שאנחנו לא שוכחים. כמובן שאני חושב שיש קשר בין מה שקורה פה למה שקורה בעזה, כי אנחנו מדברים על חלקים שונים של אותה התמונה. אנחנו אותו עם ואנחנו עוברים את מה שאנחנו עוברים תחת אותה הכותרת, הנכבה.